מה האתגר הכי גדול שיש עכשיו לממשלה? אני יודעתי לפתור את בעיית הנכים, חולי הסרטן, הילדים עם האפילפסיה והאוטיזם, חולי הסרטן, לשחרר לחולים את התרופה שלהם שהם צריכים, לפטר את יובל לנדשפט ואת כל היקר הזה לבטל, ואז לקצץ את הכנפיים של הבג"ץ, שהוא, לעניות דעתי, הוא עמלקי, לא יהודים יושבים שם, ולעשות אחדות, לאחד את עם ישראל. יהודי, יהודי לא מגרש יהודי, ויהודי לא נלחם לא בתורה, לא בשם ולא בתורתו, ולא ביהודים. העמלקים היום שולטים מהקרן החדשה לקרן לישראל חדשה, אין קרן חדשה לישראל, ואותם צריכים להעיף מחוץ לחוק, לקלוע את שופטי הבדת, כל המושחתים, רות דוד, כל השחידות שהולכת במערכת המשפט, עם הפרקליטות, שי ניצן, מנדלבליט, סגן שר הבריאות ליצמן, שהוא, בקיצור, הממשלה הזאת צריכה להיות ממשלה של לעשות את הצורך של העם. ואם נתניהו, אתה, ביבי נתניהו, יש לך את הכוח לעלות, להשוות את הקצבאות, יש כסף, כמו שיש כסף כל סוף שנה, כל סוף תקציב, אתם יש לכם 40, 50, 10, 12 מיליארד לחלק לקופות שלכם, אתם חיים על חשבוננו, אתם חיים בצורה מושחתת, אתם לא רואים את העם ולא סופרים את העם, לא אכפת לכם מהעם. תטפל בחולים, יפסיקו לרדוף אחריך העמלקים בערב רב. תטפל בחולים, בקצבאות הנכות, קצבאות העלובות האלה, ותעיף את המסתננים מהארץ. אל תעשו חשבון לבג"ץ, הבג"ץ לא יכול לעשות לכם שום דבר. הבג"ץ יכול לקפוץ. מה יעשה לך הבג"ץ אם אתה תשלח את המסתננים לכל הרוחות עם אלה שתומכים בהם? שום דבר לא יכולים לעשות לכם. חזק ואמץ, ביבי, אני לא אוהב אותך רק בגלל הדברים האלה. אתה מתעלל בעמך ישראל, ולעניות דעתי אתה חבר במסדר של האילומינטי. אני ראיתי אותך מקבל בעוד כבוד אותך ואת את פרס האוזניה. שמע, הארץ היא הארץ של אלוקים. שיש שם השם שגור בפיכם, ואז נוכל, אז תוכלו לעשות, להקים ממשלה ולקבל פני משיח. כמו שהרבי מלובביץ' אמר לך, אתה מבין את המסר פעמיים, אני ראיתי את הקלטת, פעמיים אמר לך הרבי מלובביץ', שאל אותך אם אתה הבנת את המסר, לעניות דעתי, יש לך IQ גבוה, אבל במסר של יהדות, וזה אתה, עם הנעליים למטה, עם המכנסיים למטה, אתה לא מבין כלום בדברים האלה. מציע לך הצעה עוד פעם. רודפים אותך עמלקים, רודפים אותך מלחמת חורמה, לא אותך הם רודפים, את השם רודפים, אבל אתה יושב על הכיסא ואתה מתעלל בנו, בעמך ישראל. יש לי שישה בנים ששירתו ביחידות קרביות. אני יוצא יחידה קרבית, הייתי שלוש מלחמות, מלחמת התשה, מלחמת יום כיפור ומלחמת לבנון. שיהיה לכם כל טוב עם ישראל, אוהב את עם ישראל, אוהב את היהודים, את העמלקים בערב רב. לא יכול לראות, לא יכול לסבול, לא יכול לשמוע ולא יכול לצאת, לא לצאת אתכם. מי שבעד התורה הוא יהודי, מי שנגד רודף את היהודים, נגד התורה, רודף את התורה, את היהודים, את עמך ישראל, הוא עמלקי ערב רב, הוא הנין, הנכד של עמלק, של אגג, של לבן הארמי ושל המן הרשע. יהיה לכם כל טוב עם ישראל. תגיד, ישראל, יש עוד שתי שאלות, אתה רוצה לענות? אם אני אוכל, אם אני רוצה אני אענה, אם אני יכול אני אענה. תחבורה ציבורית בשבת, אתה בעד או נגד? מה פתאום, נגד זה, יש לנו חוקים משפטיים, יש לנו תורה ומצוות, חוקים משפטיים. מכל מחלל שבת מות יומת, מחללי היום מות יומת, יומת בעולם הזה, בעולם הבא, נכרת משני העולמות. איזה תחבורה ציבורית? זה מדינה יהודית, לא תהיה מדינה חדשה בישראל. אנחנו בקרוב השחורים, אתם רואים את השחורים, הזקנים, הפאות, אנחנו נשלוט פה על הארץ שלנו, זה הארץ שלנו, לא שלכם. כל הישראלים, כל הערב, גם כל הזבל שתומך בשקר, אין פלסטין בשקר הפלסטיזי. אין פלסטינים, אין כלום. כל אחד שיחזור לחור שממנו הוא בא. עוד שאלה? כן. חוק הגיוס, אתה חושב שצריך לחוקק אותו לפי איך שליברמן חושב, או לפי איך שהמפלגות החרדיות חושבות? בוא אני אגיד לך, חוק הגיוס... לדעתי חוק הגיוס זה סתם רדיפה
סתם לסבר את האוזן ולתת את ה, את ה, את ה, את ה, מה שהוא הבטיח ל, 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 לבוחרים הגויים שלו. האם יש, ילך יראה, יש כבר כמה גדודים של, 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 של נחל חרדי שעושים בני, הבנים שיוצאים, ארבע בהם. אחד מהם צנחן היה, והשלושה בנצח יהודה, ביחידת כפיר, במבצעי 97, לא צריכים את, מי שלא רוצה ללמוד את אלה מאה שערים, אתם מחפשים רק אינטריגות, אתם מחפשים רק לעשות בלאגן, אתם מחפשים לעשות. מי שרוצה להתגייס, יש הרבה שרוצים כן להתגייס, שרואים איזה שליחות מתום, לעם ישראל, שליחות מבורא, מי שלומד, לומד, ואלה שלומדים, אפילו אלה שרצים סתם ברחובות. תן להם לרוץ, עזוב אותך, שחרר הלאה. יש תכתיר כמה חרדים יש ביחידות צבאיות היום, ביחידות קרביות. עוד משהו? הבנים שלי, הבנים שיוצאים מיחידה קרבית, אני אומר לך, זה לא שזה סיפור. הוא תלך לצבא, אתה לא יכול לצבא, איך הוא לעזאזל, אתם לא הולכים, אתם משתמטים צפונים האלה. עוד דבר, את המסתננים, אני אגיד לכם למה המסתננים, למה האלה, הערב רב והמלאקים, הם מארגנים את המסתננים בדרום תל אביב, בגלל שהם לא יבואו להם לאט לאט לצפון. אבל בורא העולם ייתן לכם, ישנה בכל אחד לפי מה שמפיף שכרו פועלו, תאמינו לי, הבורא העולם לא עוזב ולעזוב אף אחד על פשעים, על עבירות, חטאים, משלמים, ועל דברים טובים שעושים מקבלים גם טוב. הכי גדול שיש לממשלה החדשה? הממשלה החדשה, האתגר הכי גדול זה הרכבת הקואליציה. ואני אומר שכל ראש מפלגה הוא לא יכול לבוא לשחות איך שהוא רוצה רק לקבוצה שלו, אלא יש כללית גם נכים, גם מבוגרים, גם כל מיני אנשים שהם בכלל בעלי מוגבלויות. אז הממשלה בראשות ראש הממשלה ביבי נתניהו צריך להקים את הקואליציה בלי סחיטות של אנשים אחרים, אלא צריכים להבין שיש כאן גם כן אנשים שהקימו את המדינה הזאת, צריכים, היום הם מוגבלים, נכים, הם חד-הוריות, וכולם צריכים את הפרגון הזה, ולא כל יושב ראש מפלגה ייקח את התקציב לקבוצה שלו האישית, למפלגה שלו האישית. תחבורה ציבורית בשבת, אתה בעד או נגד? לגבי תחבורה ציבורית בשבת, אני נגד מסיבה אחת פשוטה. צריך בכל עיר במדינת ישראל לשמור על הסטטוס קוו, שגם כן, עד היום, ברוך השם, מי שרצה לנסוע, שיסע. אבל מה? חשבונות שמיים לא אנחנו קובעים לאנשים מה לעשות. אבל תחבורה ציבורית בשבת, מטעם המדינה, אסורה שתהיה בכלל. אתה חושב שצריך לחוקק את חוק הגיוס כמו שליברמן רוצה, או לפי התנאים של המפלגות החרדיות? לגבי חוק הגיוס, כולם צריכים להגיע לעמק השווה ולא לסחוט אינטרסנטים. וגם אנשים מכל החוגים רוצים להתגייס. ויש הרבה חרדים שמתגייסים לצבא, כמו שהרבה אנשים לא שומרי תורה ומצוות. אתה בעד או נגד הגבלת בית המשפט? לגבי בית המשפט, אני חושב שהוא צריך להיות נוטרלי. הוא לא צריך להיות להכתיב לממשלה. הוא לא צריך, כי גם ככה העם מפוברק, סלח לי על הביטוי, גם ככה עולה, המדינה אחד עוזר לשני, לא איך לעזור לשלישי, אלא הפוך, אלא צריך לדעת כל דבר, יש חוק שהממשלה, ובעיקר בעיקר אני חושב שבגץ הוא לא חייב להתערב יותר מדי בנושאים שלא קשורים בכלל. הכי גדול שיש לממשלה החדשה? האתגר לראש הממשלה, יש לו ראש על הכתפיים והוא יודע מה הוא עושה. הוא צריך לאסוף את כל הקואליציה יחד, אבל הוא צריך עזרה של גננת ואני מוכנה להתנדב. כל טוב, ציפורה מירושלים, שיהיה לנו רק טוב בירושלים, חג שמח שיהיה לנו.
האתגר הכי גדול שיש לממשלה החדשה? קודם כל צריך שיהיה שלום בין כל הממשלה הזאת. עם כל הכבוד שיש הרבה גם קיצונים שכל אחד נגד השני, אבל גם צריך שיהיו ייחודים. אפילו שיש מחלוקות בין אחד לשני, אבל נזכור שכולם יהודים וצריכים לאהוב אחד את השני. והממשלה תמשיך ככה באותו התנהגות שהתנהגנו בהמשך שעבר, ונמשיך לעשות רק טוב לעם ישראל, ולאהוב אחד את השני כמובן. שמאל אשם באלף, תחבורה ציבורית בשבת, אתה בעד או נגד? אני לא גברת, קוראים לי ציפי. תחבורה ציבורית בשבת, אתה בעד או נגד? ממש לא, תראה, אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שכל אנחנו עם היהודי, יש לנו הרבה חגים, יש לנו שבתות, צריכים לכבד את המנהג היהודי ולכבד את העם שלו פרובוקציות ו... אנדרלמופיה כלשהי, שלאהוב אחד את השני גם בנושא הזה, ולא לגרום לסתם כמו שאנחנו רואים בטבריה, במקומות כאלה שקם גורם מחלוקות וסתם שנאת חינם. איך אומרים, מה יקרה אם לא אוטו בשבת? מה יקרה אם לא אוטובוס בשבת? זה לא הדבר שהכי כל כך מעניין, כל כך רלוונטי לדבר עליו. אתה חושב שצריך לחוקק את חוק הגיוס לפי איך שליברמן רוצה, או לפי איך שהמפלגות החרדיות רוצות? תראה. זאת שאלה קצת קשה, אבל אני אענה על זה. בדרך כלל צריכים ללכת לפי החרדים, כי מי שהולך לצבא זה החרדים, לא ליברמן. מי שאמור ללכת לצבא זה החרדים. ועל פניו נראה יותר נכון שהחרדים צריכים לחוקק את החוק לפי גם המנדטים. ראינו גם שש"ס קיבלה הרבה מנדטים השנה בבחירות שעברו, ומי שיש יותר מנדטים ויותר כוח, הוא צריך, מה שנקרא... לחוקק את החוק הזה. אפילו גם דרעי אמר לליברמן פעם שעברה בכנסת, הוא אמר נגיד בהתאם. מה הכוונה של דרעי הייתה? שלפי המנדטים שיש לש"ס, היא צריכה לחוקק את החוק הזה. ומי שאומרים, אם אדם לומד בישיבה, תורתו אומנותו, שילמד תורה. ואם אדם הולך סתם משתמט, שאין לי סוכי פעל הראש, והוא צריך לצבא, ברור, אין שום ספק. השאלה מה הבן אדם עושה, מה התוכן שלו אמיתית לעשות. לפי דעתך, צריך להגביל את בית המשפט? כן, למה לא? אין שום ספק שלא. בית המשפט שהוא מחוקק, אבל צריך להבין שבית המשפט צריך גם להיות מאחורי הגב של הכנסת, של הממשלה, לפי החוקים שלהם, ומה שביבי עכשיו רוצה לעשות, הנושא הזה של החקיקות, שהוא צודק בזה, הממשלה היא קובעת, היא מחוקקת סך הכל את החוקים במדינה, והכל עובר למשרד, לבית המשפט. האתגר הכי משמעותי שיש עכשיו לממשלה החדשה? אמרתי לך, ראשית כל להקים ממשלה ולהקים ממשלה ראויה ושיחברו כל חברי הכנסת, כי יש הרבה בעיות שצריך לפתור, סוגיית הבריאות, סוגיית התחבורה. אתה חושב שצריך לחוקק את חוק הגיוס לפי איך שליברמן חושב או לפי איך שהמפלגות החרדיות חושבות? אני עניתי לך את זה ברעיון הקודם שלנו, שאני לא מעורה בזה, על כך אני, זה יהיה חסר אחריות אם אני אוכל לענות. חושב שצריך להגביל את בית המשפט? בגדול צריך להגביל את בית המשפט, השאלה באיזה סוגיה, אבל ברמת העיקרון ובגדול צריך להגביל את בית המשפט, כמו גופים אחרים. עכשיו אני רוצה להתייחס לעוד משהו. אנחנו דנים על זה במוצאת השבוע האחרון, שהכנסת רוצה לחוקק חוק בוא ננסה להתמקצע, שאי אפשר יהיה להעמיד ראש ממשלה, לא מדבר על ביבי נקודתית, ראש ממשלה מכהן לדין. אני חושב שזה אבסורד גדול, זה פשוט אבסורד גדול, זה פגיעה במערכת בתי המשפט ופגיעה בדמוקרטיה, כי לא יכול להיות דבר כזה, והיה וראש הממשלה ירושה, אני מתייחס כרגע למידה וירושה, לא יכול להיות, אם היא תיווסר סיטואציה כזו, שיחליטו, והיה, שהבן אדם יצטרך ללכת לכלא, שהבן אדם יגיד פוס, ולא ילך לכלא, וינקה בתוך שלו. אז ככה אני חושב שזה חוק שערורייתי, אם הוא יעבור, ולפי עניות דעתי, ולא לשמחתי, החוק הזה יעבור, וזה עגום מאוד. אם כך, ואיפה הדמוקרטיה כאן, ואיפה שלטון החוק?